שמני ומורדי עליהם פושעים. הם רגע רדפו אחריי. הם ניסו לפנות ממני את המכונה הזאת שנועם המציא עם המשניות. סוף סוף הצלחתי להרכיב את כל החלקים. ברוך השם, נו. כן, אבל חסר לי חלק אחד. ואם את אומרת שהמני ומורדי האלה הם טיפוסים מפוקפקים, אולי הם גנבו את החלק. מה אתה עושה שם? עכשיו אני נזכר שהייתי צריך לבנות את המכונה, אז נכנסתי אחר של אבא, לבקש ממנו אם יש לו איזה חלק שמתאים לי. אני לא מאמין, לקחתי את החלק שם גינה. איזה בלגן. המכונה. מה איתה? היא לא פה. הותרה משנה מתאימה. מה זה אומר? נראה לי שאנחנו צריכים ללמוד את המשנה הזאת כמו שהילדים למדו. כן. אני רואה פה סימני צעדים. אוי, זה פשוט הזוי. אני לא מבינה, הם מחפשים את החלקים או שהם מחפשים את המכונה? נראה לי שאנחנו צריכים לספר לכם משהו. המשנה הותאמה בהצלחה. מה זה אומר? לא יודע, אבל נראה שאנחנו מתקדמים. זיכרונו, 5 שניות לשיגור. מה זה שיגור, מני? יואו! מני! חזרנו בזמן! אני לא מאמין. זאת פעם ראשונה שאני חוזר בזמן. אתה חושב שצריך לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה? שקט, מודי, שקט. מה קרה? איך תדע לאן הגענו? איפה נחתנו? לא, זה שטח עוין. רגע, מה זה? זה נראה כמו המשרד של אסה. חזרנו למשרד של אסה. אוף, איזה לונה פארק! מודי, אל תהיה יד, מה זה נראה לך פה? חזרה בזמן כפי בקשתך? 3 דקות לפתרון הסכסוך. מה הסכסוך? איזה סכסוך? ארתור, צריך תשמור על המזוודה הזאת. בני אסה, מזוודה שלא יראה מאוד אותנו, יקרה. אחרי שהברזנו לו. לא, מודי, אנחנו חזרנו בזמן, אנחנו עדיין לא הברזנו לו. עוד רבע שעה אמור להגיע איזה שליח לאסוף אותה. מזוודה מאוד יקרה, אז שלא יהיו בעיות, אה? בסדר? ארתור, בלי בעיות, אה? עוד חצי שעה אני חוזר בערך. תראו, בא לקחת את המזוודה. חייבים לעצור אותו, לא לוקחים ככה את המזוודה של אסה! סליחה! מה אתה חושב שאתה עושה? תניח את המזוודה, גנב! מני, מה אתם עושים פה? חזרנו בזמן. אנחנו סתם, באנו לביקור. ככה, לא משהו מיוחד. ואז ראינו את האיש הזה שבא לגנוב את המזוודה שאסה נתן לך לשמור. אסה נתן לי לשמור? את המזוודה הזאת? כן? מתי? יכול להיות שלא שמת לב. אולי איזה מזל שבאתם. אם אסה היה שומע שמישהו לקח את המזוודה, הוא היה מכסח אותי. תכלס. אבל האמת, שאתה פטור. כי אפילו לא אמרת לו שאתה מוכן לשמור על המזוודה. אז אתה אפילו לא שומר חינם, אה? חינם? מה חינם? לא משנה. מורדי, יאללה, בוא נתחפף לפני שאסה חוזר והוא מתחיל לחפור לנו עוד פעם על המגילה הזאת. בוא. להתראות, ארתור. להתראות. טוב. מני! וואו! מה זה, איפה אנחנו? נראה לי חזרנו להווה. בוא'נה, מני, איזה חוויה! תשמע, זה לא לונה פארק, אבל זה משהו, הדבר הזה. כן. חוויה. ואז ראינו את נועם נכנס לחדר. זה היה ממש מביא לראות את עצמי. אני רציתי שהוא יעצור את עצמו, שלא ייקח את החלק. אבל אני הסברתי לאביגיל שאי אפשר, כי אם אני לא אקח את החלק, אני לא יכול לבנות את המכונה. ואז לא נוכל לחזור אחורה בזמן. אבל אם לא נחזור אחורה בזמן, אז אני כן אקח את החלק ואני כן אבנה את המכונה. ואז כן נוכל לחזור אחורה בזמן. זה מין פרדוקס כזה.
קיצר, אז פשוט חזרנו להווה, ורצינו להחזיר לכם את החלק מהמכונה. המכונה הזאת נעלמה. טוב. נשמע שעברתם ימים מאוד אינטנסיביים. מאוד, מאוד אינטנסיבי. מסתבר שהמני ומורדי האלה הם טיפוסים מאוד מוזרים. מאוד, מאוד מוזרים. זה היה מלחיץ ברמות. ברור. בטח. חבל שלא שיתפתם אותנו מההתחלה. אני רציתי לשתף, אבל נועם אמר שלא כדאי, שבטח לא תאמינו לנו. רגע, אתם לא מאמינים? תראי, אבי, לא שאנחנו לא מאמינים, אנחנו פשוט... זה פשוט כשנמצאים במתח ובמרדפים כאלה וכל הזה, אז מדמיינים דברים, זה טבעי, זה יכול לקרות לכל אחד. אתם לא מאמינים לנו. אבא, אני יודע שזה נשמע הזוי, אבל איך זה הגיוני שאני ואביגיל נדמיין את אותם דברים? תראו, חמודים, אתם ילדים חכמים ונבונים ואנחנו מאמינים לכם, אבל חבר'ה, מכונת זמן? אנחנו לא חיים בסרט. טוב, בואו נתרכז כרגע במה שהכי חשוב, שזה למצוא את מני ומורדי ולמצוא את החלק, בסדר? צדקת, לא היינו צריכים לספר להם כלום. מי זה? זה אסה. הוא בטח רוצה לדעת למה לא באנו למשרד. אסה. מני, יקירי, מה שלומך, מני? בסדר. ארתור בדיוק סיפר לי על מה שקרה מקודם בצהריים. בצהריים? אתם לא יודעים כמה אני חייב לכם, אתם לא יודעים. המזוודה הזאת שווה לי הרבה מאוד כסף, אתה שומע? מזוודה? המזוודה, כן, אין בעיה, אסה. אין בעיה. מה לא עושים בשביל חבר? תגיד, מתי אתם מגיעים אליי? סיכמנו שניפגש. אנחנו בדרך, אסה, אנחנו באים. נו, מצוין, כמו שאמרתי לך, אני רוצה שתעבירו לי את כל המידע שיש לכם על הבית של משפחת בן שמחון. בטח. וחוץ מזה, אני גם רוצה לתת לכם משהו קטן. בכל זאת, חסכתם לי היום עוגמת נפש גדולה עם המזוודה הזאת. תדע לך שאני יודע לצ'פר את מי שעוזר לי. משהו קטן. אנחנו כבר באים, אין שום בעיה. ביי. מה קורה? קורה. צחיק מאוד, לא זמן לבדיחות קרש. המכונה נמצאת אצל מני ומורדי, לך תדע מה הם יעשו איתה. שחררי, אביגיל, אבא ואמא מטפלים בזה. אבא ואמא לא מאמינים לנו. הם לא באמת חושבים שזה מכונת זמן. אנחנו חייבים לנסות לעשות משהו. האמת, אביגיל, אני חושב שעשיתי מספיק. גם לקחתי את החלק שהמגילה, גם בניתי מכונת זמן מעצבנת, וגם עוד השארתי אותה על השולחן, מחכה למני ומורדי שיגנבו אותה. אני יכול לפרוש בשיא, עשיתי מספיק. נועם, אתה יודע מה ההבדל בין מישהו שהצליח למישהו שנכשל? שמי שהצליח לא הפסיק לנסות שוב, גם אחרי שהזה שנכשל התייאש. שמעתי את זה פעם מאיזה מישהו חכם. טוב, שחררי, אביגיל, אני רוצה לקרוא. לא, נועם, אסור לנו לוותר. המכונה נמצאת בידיים של מני ומורדי. איך תדע איזה רעיונות מטופשים יש לשני הטיפוסים המוזרים האלה? משהו קטן, בואנה, יודע לצ'פר כמו שצריך, אסה, אה? לגמרי. שמע, מני, משתלם לחזור בזמן. גם נהנים וגם מרוויחים כסף על הדרך. מה אמרת? לגמרי. שמע, מני, משתלם לחזור בזמן. גם נהנים וגם מרוויחים כסף על הדרך. תגיד, אתה קולט? וואלה, לא כל כך. אני חושב שלא עשינו מכה כזאת מאז השוט של 2003. מורדי, אתה קולט?
אמרתי, לא באמת, זה באמת סכום מאוד מכובד. אני לא מדבר על הכסף, מורדי, אני מדבר על המכונה. המכונה? כן. יש לי תוכנית פצצתית, אין לך מושג כמה בוכטות אנחנו נעשה מהמכונה הזו. תכלס. אפשר למכור אותה במלא כסף. אולי נמכור אותה לאסה. איזה למכור? מה למכור? לא מוכרים. אנחנו נשתמש במכונה כדי להרוויח כסף. איך? המכונה הזו היא הרי קולטת ריבים והופכת אותם למשנה, ואז אם לומדים את המשנה הזו כמו שצריך, היא מחזירה אותך אחורה בזמן לרגע לפני שהריב הזה התחיל. ככה זה עובד. בוא'נה, אתה קולט מהר, מני. מה אתה חושב? יש לי קליטה מהירה. עשרות שנים של פטירת תשחצים עשו אותי יותר מהיר מאשר נמר סיבירי בחורף. עכשיו, כל מה שאנחנו צריכים זה רק למצוא ריבים, סכסוכים. מה, זה יש מלנטה? בדיוק, ועכשיו דמיין לעצמך. איפשהו יש איזה סכסוך, ופתאום, בן רגע מופיעים בשטח, מני ומורדי. בעיה לכל פתרון. ופותרים את הסכסוך, כי הרי אנחנו כבר יודעים מראש איך הסכסוך הזה יסתיים. וואלה, מני... לא הבנתי כלום. אבל מני ומורדי, בעיה לכל פתרון. זה יפה. זה מקסים. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת